הדבר הכי טוב, הכי טוב שאתם יכולים בתור משוחררים, בתור צעירים לעשות לעצמכם, זה להיות שכירים. זה ללכת לחברות כמו סלקום, זה ללכת לחברות כמו מגדל. המקומות האלה זה בתי הספר הטובים ביותר לחיים שלכם כאנשי מכירות וכאנשים בכלל. פתחו עסק, פתחו עסק, פתחו עסק. אם השתחררתם מהצבא, וסורי אני אומר לכם, אם השתחררתם מהצבא ואתם לא מכירים כלום מהחיים שלכם... אחד הדברים המסוכנים שאתם יכולים לעשות זה לפתוח עסק. אני באמת אומר לכם את זה. עפים על החיים, פרק 55, מתחילים! תודה שבחרתם לעוף על החיים עם יואב מאור וליאור זכאים. ברוכים הבאים לפרק 55 בפודקאסט עבורים על החיים. ברוך הבא יואב מאור. שלום וואו. לך אליאור, פרק חמסה חמסה. חמסה חמסה כ"ה, 55, איך אני אוהב את המספר 5. אני חייב רגע לפתוח בזה שפרק קודם אנחנו אמרנו ש... 54, אנחנו אמרנו שזה מ"ד. מ"ד. אז איכשהו, אני לא יודע, אני כנראה... הייתי... מיליון דולר. הייתי קצת סטלן, כי זה לא מ"ד, זה נ"ד. דלת, נכון, זה נכון. אז, זה, euh... זה נון דלת. אבל זה יפה כי הפרק היה למה טיפשים עושים כסף, אז הנה <laughs> הוכחנו, <laughs> הוכחנו שטיפשים <laughs> eh, יכולים להצליח בלי לדעת גם גימטריה. <laughs> טוב, אליאור, <laughs> איזה כיף, אני התגלגלתי eh, לעוד פרק מדהים. בואנה, עברנו 55 פרקים, עברנו מעל מחצית מהדרך מתוך 100 פרקים בפודקאסט יפה עליכם אז תודה רבה על זה שהגעתם eh, לחגוג עמנו את פרק 55. בפרק הבא אנחנו הולכים לדבר על היכולת. היחידה והטובה שאתם יכולים לאמץ כבר ממחר בבוקר על מנת שתכניס לכם הרבה שפע, הרבה כסף, הרבה אנרגיה, הרבה עשייה והרבה סיפוק במהלך החיים. טוב, אתה רוצה לגלות להם מה, מה היכולת הזאת או שנמשוך אותם עוד קצת? אני אומר שתוך כדי הפרק הם יבינו את זה, אבל אנחנו הולכים לדבר על המקצוע שיכניס לכם כל כך הרבה כסף במהלך החיים. אז אם עוד לא לקחתם דף ועט, בפודקאסט הפרקטי המוביל בישראל זה הזמן אה, להתאבזר בעת דף. ויאללה, התאבזרו נא חברים, התאבזרו נא, שיהיה לנו פרק מועיל, מע, מעשיר ומעשיר את הידע. מהמם. טוב, אז... כן, אז יש יכולת. יש אני, יכולת. אני, אני לא, אתה, אמרת, אתה אמרת שזה מקצוע, אני מעדיף לקרוא לזה יכולת, כי... נכון. כי זה משהו שהוא לא, אנחנו לא רק, אתה יודע, מה זה מקצוע? המקצוע זה אתה קם בבוקר, מתיישב במשרד או באיפשהו שאתה עובד בו, ויש שעה מסוימת שאתה זורק את העט וחוזר לחייך, חוזר כביכול. חוזר לסורך. לא, לא אנשים כמונו שעובדים גם לפעמים בשתיים בלילה, אבל... ה היכולת שאנחנו מדברים עליה, זאתי שבאמת, אה, אה, אני, אני, אני אפילו אקריא מהכותרת של הפרק, היכולת שתעזור לכם להשיג כל מה שתרצו בחיים, זה גם מקצוע, זה עוזר לנו גם ברמה המקצועית, אבל זה עוזר לנו בכל דבר שאנחנו עושים בחיים האלה. כל דבר. דייטים, <coughs> אה, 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 בעל דירה שאנחנו רוצים את הדירה שלו. היכולת הזאת היא יכולת המכירות. Yes. יכולת המכירות. למה זה חשוב, למה זה כדאי, את כל זה אנחנו הולכים אמ, להעניק עבורכם. למה אני ויואב הם אנשי מכירות, אנחנו אנשי מכירות טובים, מעולים, ולא מתביישים בזה, בהיותנו אנשי מכירות. אמ, אני חושב שזה גם יכול להיות, גם מקצוע לאורך כל החיים, אמ, גם כשאתם פה בפרק הזה, אנחנו מוכרים לכם ידע, אמ, אמנם ללא עלות, אבל אנחנו עדיין מוכרים עליכם, כי בסוף אנחנו משפיעים עליכם לטובה ומקדמים אתכם, וזה אותו דבר אמ, כמו במכירה, בדייטים. זה היכולת שתעזור לכם לעשות הרבה מאוד כסף. חשוב לציין, זה שיש פה מכירה שבעצם אנחנו נותנים להם ידע, נותנים להם ערך, והם אולי לא משלמים לנו כסף, אבל הם נותנים לנו את הזמן שלהם ואת תשומת הלב שלהם. הם נותנים לעצמם את הזמן שלהם. נכון, הם נותנים לעצמם, אבל יש פה, אתה יודע, יש פה, הם, הכסף בעצם, מה שהם מעניקים זה את הזמן ותשומת הלב לתוכן שלנו. ובעצם אה, אנחנו בתמורה לזה נותנים להם את מה שבשבילו הם מעניקים את הדבר הזה. ערך, ידע, כלים לחיים. בעצם יש פה איזושהי מכירה שהיא לא מכירה כספית. אבל תחשוב שבכל אינטראקציה בחיים שלך, כל מפגש עם בני אדם יש לך מכירה. בוודאי. זה שאתה עכשיו אומר, ממי, אני רוצה ללכת אה, עם חברים לשחק פוקר, ואתה יודע שהיא לא כל כך תאהב את זה, אתה צריך למכור לה למה זה טוב, חד משמעית. שאתה משמע תלך את... לדבר הזה, נכון? לגמרי, לגמרי, לגמרי. אה, אני רוצה רק להפיך איזושהי סטיגמה, מחיר... מכירה זה לא משהו שהיא... מכירה זה לא איזשהו אקט רע, זה לא איזשהו אקט אה, גניבתי. אתה יודע, נולדנו לתוך דבר כזה שאנחנו צריכים להימנע מאנשי מכירות, ואני אומר לכם שאני אחד האנשים שהכי הרבה אוהב, שמוכרים לי. הנה, היום מכרו לי, אני רשמתי, הופה, אני רשמתי לסדנה, אה, אני רשם להמון סדנאות והמון סמינרים בחיים שלי, גדולים וטובים. בין אם זה טוני רובינס, גרנד קרדון וכולי, והיום נרשמתי לסדנה שמתעסקת בשליטה עצמית בעצבים, ואני מאוד אוהב שמוכרים לי. אני חושב שאם מוכרים דברים טובים, זה יכול לעזור לעולם כמו שאני ואתה עושים היום. אני ברמה הפיננסית, אתה היום ברמת הפרסום, השיווק והעזרה, ובסוף גם המקצוע שלך הוא לעזור לבעלי עסקים למכור יותר, ואם הם מוכרים דברים טובים, אז הם מצליחים יותר. אני איבדתי אותך בסדנה לשליטה עצמית בעצבים. אתה רוצה לספר למאזינים? עזוב, מכירות, כסף, איזה... בוא, בוא תספר, יש לך איזה בעיית עצבים? לא, אני אומר, פשוט יש לי סדנה שבה אני רוצה להיות. למה אני מדבר על עצמי בגוף שלישי? יש סדנה שאני נרשמתי אליה על מנת להעשיר את הידע שלי באיך לשלוט בכעסים. כן? אני לוקה בזה מדי. כן, אבל בסוף אתה לא עושה את זה בשביל שיהיה לך את הידע על הנוירוטרנסמיטרים במוח שמתעצבנים נכון. כשאתה כועס, אתה רוצה להיות פחות כעוס. נכון. וזה יש, דבר נפלא, יש נפלא יש לדעתי, בחיים, אגב. יש שלבים בחיים שאני אדם מאוד עצבני, ואני רוצה להתחיל לדעת, לשלוט בסיטואציה. אנחנו בפרק 55, הסדנה מתחילה עוד חודשיים, בערך באזור פרק 70-75, אתה כבר תראה אותי. ב... אני, אנחנו נעשה פרק תובנות על הצדק. אני אראה אותך פה כזה עם, עם, עם בגדים כזה של נזיר והודו. <קפק> יאללה לגמרי, חברים, יאללה, אז, אז אני רוצה אה, שנתחיל לפתוח בפרקטיקה שלנו ולהתחיל לרוץ. האם אתה איתי אוהב מאור? אני איתך אול the way, בוא ספר לנו למה יכולת המכירות היא היכולת שתעניק לנו את, את, את כל דבר שאנחנו רוצים בחיים לגמרי. בעצם. לגמרי. אז קודם כל אני רוצה לפתוח בזה שהמקצוע הכי רווחי היום לכל חייל משוחרר, לכל סטודנט, לכל בן אדם, זה מכירות. אני לא הייתי עושה מיליון שקל בחודש, עזוב מיליון שקל, לא הייתי עושה גם עשרת אלפים שקל בחודש, אם לא היה לי את היכולת על לדעת למכור לאדם מסוים משהו. לא לדחוף, לא לעשות מזימות כאלה או אחרות בשביל למכור משהו רע, אלא לדעת שמה שאני עושה בחיים הוא טוב, ולהשפיע על כל כך הרבה אנשים. הסטטיסטיקה מוכיחה שאחד מכל שלושה אנשי מכירות עושה מעל 15 אלף שקל בחודש. זה לא סכום קטן, אנשים רצים אחרי מלצרות, אחרי שירות, אחרי הייטק, אבל יש מקצוע אחד, והוא מכירות, שבו אתה גם נהנה, גם מסופק ברמה האישית שלך, וגם עושה אחלה של כסף, מקבל צ'ק בכל חודש. אני יכול להגיד לך שאנשי מכירות אצלי בחברה עושים לא מעט כסף, מזיעים, עובדים עבור... הצ'ק שלהם בצורה מאוד מאוד מסיבית, אינטנסיבית, נותנים את הזמן שלהם. שאנשים לא יחשבו שהם יבואו לגמרי, אליך ל... לספה שרתון. לגמרי, לגמרי. אני גם מקבל באמת אנשים שהם איכותיים ומוכנים להשקיע שעות על גבי שעות בעצמם, mm -hmm. והם עושים הרבה מאוד כסף. ואחד היכולות שלנו בעולם המכירות, שאחד הפחדים שלנו זה הפחד מתחייה. הפחד שלנו מלקבל תחייה מאדם מסוים. למה אנשים היום לא מוכרים בתשוקה, כמוני כמוך? אני נכנס למעלית, אני תמיד אומר את זה בסדנאות שלי, אני חולה נפש. אני נכנס למעלית עם אנשים ואני אומר להם, בוקר טוב רבותיי, פתחו טלפונים, תעקבו אחריי באינסטגרם, אליאור זכאים, שיהיה לכם יום מדהים, מלא בשפע. אני יודע שברגע שהם יפתחו את האינסטגרם ויעקבו אחריי, הם יקבלו תוכן, ערך, אנרגיה, שמחה, עושר, בריאות. שפע כלכלי, התנהלות כלכלית, סדר, ערך כלכלי. הם יקבלו כל כך הרבה, אז איך אני יכול... ריח טוב יותר מהפה. רע... <laughs> איך אני יכול להגיע... לא לעשות את זה? איך אם יש לי מוצר כל כך טוב, אני יכול לא למכור אותו לעולם? אז הפחד שלנו מתחילה מלשמוע, לא, זה פחות מתאים לי, לא, אני לא רוצה, לא, זה לא רלוונטי, גורם לנו להתכנס בתוך עצמנו, גורם לנו להישאר בתוך עצמנו. אני אתן לך דוגמה לבן אדם שעכשיו הוא... לא בעל עסק, אלא אדם ממוצע שרוצה. בול מה שבאתי לשאול, כי רוב המאזינים שלנו הם כאלה ש... תחשוב, חייל משוחרר עכשיו, הוא כנראה לא ימכור את עצמו, הוא כנראה קודם כל ימכור אה, סלקום, או שהוא ימכור אה, אה, כרטיסי אשראי, או... אתה יודע. אבל הוא עדיין כן כל יום מוכר לעצמו מחדש. הוא מוכר לעצמו את למה להישאר בעבודה, הוא מוכר לעצמו למה הוא צריך להתקדם בחיים, הוא מוכר לעצמו למה הוא מתפתח, הוא מוכר לעצמו למה הוא צריך לעשות עשרת אלפים או עשרים אלף שקל בחודש. אנחנו תמיד תמיד, אנחנו מוכרים גם לעצמנו, המחשבות שיש לנו בתוכנו זה מכירה. כשאתה הולך ל... אני אתן לך דוגמה, אין לך כוח ללכת לחדר כושר. וואלה, אתה אומר, דיינו, מה עכשיו? עוד אימון. שבוע זה. בסדר, עשיתי כבר שתי אימונים, או עשיתי אימון אחד במהלך השבוע. <אז> למה עוד צריך? באותו רגע, המוח שלך מתחיל לעשות פעולת מכירה. וואו. המוח זה. שלך מתחיל למכור לך, למה לא, ואתה מתחיל למכור לעצמך, למה כן? למוח. אתה ממש באינטראקציה. לא, למה כן? רגע, אבל אם יהיה להיות... אז איך אתה מתחיל, אתה מתחיל אני אלך לחצי שעה, אני לא אלך לאימון של שעה וחצי. חצי שעה אני מסיים עם זה. לא, אבל גם אין לי כוח לחצי שעה. טוב, בסדר, אז אני רק אשים בגדים. אין לי כוח. טוב, אז אני רק אשים נעליים. אתה מתחיל למכור לאט-לאט. בום, עד שמצאת את עצמך בחדר כושר. ובדרך כלל זה גם האימון הכי טוב שהיה לך בכל, ה... בכל השבוע, בכל החודש. האמת חשי. שעכשיו אני, כשאני מסתכל על זה ככה, זה לגמרי נכון, כי תמיד כל, כל שיח עם עצמך זה איזשהו משא ומתן, ובסוף אתה רוצה, שאת, שאת רוצה שצד מסוים יצליח למכור לצד השני. תשמע, אני לא אומר את זה סתם, אחי, אני באמת אומר לך, זה, זה אחד הדברים, יואב, ששינו לי את החיים, אחי. אחד הדברים ששינו לי את החיים זה לדעת למכור, לדעת להשפיע. יש משפט שאני מאוד אוהב, אנשים לא אוהבים שמוכרים להם, אנשים אוהבים לקנות. בן אדם לא אוהב שמוכרים לו, שדוחפים לו, בוא תקנה, בוא תקנה. אבל אנחנו מכורים לקניות, אנחנו מכורים לזה ש... לקנות דברים. אם תדע לייצר פעולות בחיים שלך ולהעלות את ההתלהבות של האנשים מאותו מוצר, אנשים יקנו כמו חול. לדוגמה, אתה פרסומאי, אתה לא כל היום בפרסומות עם אנשים. בואו תקנו, בואו תקנו, בואו תקנו, נו, תקנו. למה לא קניתם? לא, אני יותר מזה, אני אפילו אדייק אותך. לקוחות כל הזמן רואים דברים שאני מייצר להם, והם שואלים, למה אתה לא כותב תמיד בגדול בסיום? תקנו, תלחצו, אני אומר להם, לא צריך. אם המוצר נראה טוב, מצטלם טוב, אם הם רואים שזה משהו שיש לו ערך עבורם, הם יגיבו לבד, איפה משיגים, איפה קונים? אתה מכיר את אלה שכותבים בתגובות? כן, התקובות? כן. מחיר, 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 איפה קונים, איפה קונים, איפה קונים? מעוניין איפה קונים, בפרטים, קונים? מעוניין בפרטים. להפך, להפך, אם אתה בא ואתה אומר להם, לחצו עכשיו ותקנו, אתה משדר שאתה לחוץ למכירה שלהם. בטח. להפך, אתה רוצה לייצר איזשהו חוסר, איז, איז, איזשהו מדהים. חוסר זמינות שמייצרת נחשקות. רולקס, אתה יודע, יש להם בוטיקים שלמים שאתה נכנס, אין שעונים. אין שעונים עד מתי? לא יודעים. פראר פרארי, פרארי אתה צריך לחכות שנה במקרה הטוב. Mm -hmm. ואנשים עפים על זה, חולמים על הדבר הזה בלילה. כן, לגמרי. אם פרארי היה עכשיו שם, עכשיו במבצע ימי מכירות מיוחדים, אם היה לך עכשיו בטלוויזיה, בערוץ 12, אה, פרארי דייז, פרסומת. פרארי, בימי מכירות מיוחדים. עשרה אחוז. היית חושב שזה פרארי עם תקלות. היית אומר, אני לא רוצה יותר לנסוע בדבר הזה. <laughs> אז אני רוצה לסכם את, את הנושא הראשון שלנו. הפחד שלנו מתחייה. ההורים שלי כל החיים אמרו לי, אל תתקרב לזרים, אל תיקח סוכריות מזרים, אל תדבר עם זרים, אל, ת, אל, אל תהיה בקרבת זרים. Mm -hmm. ואני אומר, זה אחד הדברים שהכניסו אותי לתודעת חוסר. כי ככל שדיברתי עם יותר אנשים זרים במהלך החיים, ככה עשיתי יותר כסף. Mm -hmm. ככל שיצרתי יותר אינטראקציות עם אנשים חדשים, הכרתי יותר אנשים. אם, תחשוב... שאם לא הייתי מדבר עם זרים, לא הייתי מדבר איתך. אם כל החיים לא הייתי מדבר עם זרים. אני אומר לך, אני, כשהיה לי תקופה בחיים שלי, הייתי מוכר כרטיסי אשראי בתוך סופרים. י... עומד בין עגלות קניות ומדבר כל היום עם זרים. אתה יודע איזה ביטחון עצמי זה? בנה לי? אני לא מפחד היום לדבר עם עציץ אם צריך. יש לי את היכולת, כי דיברתי עם הרבה מאוד זרים. ההורים שלנו מנסים להגן עלינו. אל תדבר עם זרים, אל תיקח דברים מזרים, אל תיקח סוכריה מזרים, אל תיקח כסף מבן אדם שאתה לא מכיר. אבל אם לאט-לאט אתה חי וגדל עם זה, אתה מודל, אתה, אתה נכנס למצב שבו אתה לא מדבר עם אנשים חדשים כל יום, ואז ככל שאתה מוצא את עצמך עם עצמך, אתה לא עושה מספיק בחיים. ככל שתכיר יותר אנשים, תעשה יותר כסף, ככה תכניס יותר שפע לחיים שלך, תכיר יותר אנשים חדשים, יהיה לך סביבה חזקה ובריאה ויציבה יותר, יהיה לך אנשים טובים לידך. ככל שתדבר עם זרים יותר, והפחד שלנו מתחייה... הורס לנו. אתה יודע מה התסמין הכי גדול לזה שכל החיים אמרו לנו לא לדבר עם זרים? זה שמישהו מתקשר אליך, או איזה מישהי מתקשרת אליך ממספר לא מוכר, ואתה מרים את הטלפון ואתה שומע, שלום, התקשרתי לעניין אותך בשואב אבק. מה קורה כשאתה שומע שיחה כזאת של שלום, התקשרתי לעניין אותך? כמה שניות לניתוק. בוא נגיד שניתוק... זה, זה אופציה ריאלית? האופציה המנומסת זה כזה לא תודה ואז ניתוק, נכון? נכון? אבל אתה לא רוצה אתה להמשיך... אתה לא יודע איפה תפסת אותי. אתה לא רוצה להמשיך לדבר עם מישהו שאומר לך, שלום, התקשרתי לעניין אותך. הוא כבר, כבר בא, בא, אתה שומע שהוא לא מיומן בלדבר עם זרים. הוא רוצה נכון. למכור. ברור לך שיש פה שיחת מכירה, ואולי אפילו יש לו משהו טוב למכור נכון. לך, אבל אתה לא רוצה להמשיך את השיחה, כי הבן אדם הזה, הוא, הוא הורגל שככה מתחילים שיחה עם בן אדם זר. Mm -hmm. עכשיו, תחשוב שנגיד השיחה הייתה ככה. שלום, אליאור. כן. קודם כל, אני תופס אותך בזמן טוב. <אז> די לחוץ. מה שלומך? מה, עבודה? כן, אני בדיוק בתוך כדי העשייה. <אז> אבל אני לפחות... במשרד. לפחות מקווה שאתה נהנה ממה כן, שאתה עושה. כן, לגמרי. משרד, אתה אומר, תגיד, רגע, המשרד הזה, נקי לך כשאתה עובד בו? המשרד נקי? כן, למה אתה שואל? לא, לא כזה נקי, למה אתה שואל? קודם כל... בדיוק הסתכלתי עליו עכשיו. קודם כל, תודה על הכנות שהסתכלת ובדקת, כי האמת שאני מתקשר מטעם דייסון, ויש לנו כרגע ימי מכירות. אתה מכיר דייסון, נכון? לפני שאני בכלל מתחיל לדבר. כן. מה אתה מכיר עלינו? סתם ככה מסקרנות. שמעתי שאתם טובים. לא יודע, מאוחרים. אתה מבין, נכנסנו לשיחה. נכנסנו לשיחה, כי קודם כל התעניינתי בך. שאלתי אותך, לא, לא... קודם כל שאלתי אם זה זמן טוב לדבר קודם כל, בכלל, לפני, שלום, התקשרתי, לפני שפלשתי לך לחיים. <laughs> שאלתי אותך אם זה זמן טוב לדבר. אחד הדברים שהנצ... שהצוות שלי, הנציגים שלנו, זה, בשלב הראשון, זה, קודם כל, תודה שהשארת לנו פרטים. אני חוזר אליך, תודה. קודם כל, מילה, תודה. מילה, תודה. קודם כל, הכרה תודה. תודה. כן. תמכור, לא תמכור, מה זה משנה? אז אתה מבין, אנשים כל כך רגילים להיות רובוטים, כי הם כל כך לא יודעים להתנהג עם בן אדם זר בטלפון או בכלל, mm -hmm. שהם לא שואלים את הדברים הבסיסיים. האם זה זמן טוב לדבר? הם לא אומרים תודה על, על זה שפנית בכלל, ואז okay. לא נוצרת שיחה של בני אדם. רק ברגע שנוצרת שיחה של בני אדם, נוצרת מכירה. Mm -hmm. עכשיו, כשאני עבדתי במכירות, אני התחלתי כמו רובוט. אני התחלתי כבן אדם שלא יודע. באמת, כתקליט מדקלם, אני ממש התחלתי את השיחה ב"שלום, התקשרתי אליך מטעם סקר שביעות רצון לקוחות אשר חברת רנו עורכת בכל מובסכיה", באמת, עשיתי סקרים לרנו. ולאט לאט אני הבנתי שאתה צריך לפתח שיחה. מה קורה? האם זה זמן טוב? מה שלומך? אם זו שיחה שנייה כבר, אז uh, אני מקווה שעכשיו הכל בסדר, יסתדר uh, מאז הבעיה שאמרת לי שהייתה לך פעם קודמת. להראות שאתה מדבר עם בן אדם, וברגע שהבן אדם שומע שהוא מדבר עם בן אדם, יכולה להיות אפשרות למכירה. אם לא הייתי מתעסק במכירות, לא הייתה לי בחיים את היכולת להתקרב לבן אדם, ללמוד לייצר איתו שיחה, ללמוד להכיר אותו, ללמוד לשמוע בטון הדיבור שלו, האם זה בסדר מבחינתו עכשיו שאנחנו מדברים? מה שאתה אומר זה, זה, זה ככל שאתה מתעסק במכירות, אתה גם מפתח איזושהי אינטליגנציה רגשית. אינטליגנציה רגשית. יכולת להבין איפה נמצא רגשית האדם מולך, mm -hmm. וזה לא משהו שאתה צריך אותו רק בין, בין שש, אה, שמונה בבוקר לשש בערב. לגמרי. זה משהו שאתה צריך אותו תמיד. כשיש לך כן. את היכולת לראות באיזה סטייט רגשי נמצא הבן אדם מולך, יש לך את היכולת לנהל כל דבר בעולם הזה ולהשיג כל דבר בעולם הזה. פה, אנשי פה. העסקים הטובים ביותר בעולם הם לא יותר מאנשי מכירות מאוד טובים ומ� לגמרי, חד משמעית. אפרופו להשיג, איזה, איזה גבר מושך את כל הבחורות אליו בבר, איזו בחורה משיגה את כל הגברים השווים, הנחשקים, אתה העשירים. אתה ואני. <laughs> חוץ ממני וממך, יואב. <laughs> איזה אנשים? רק אנשים שעברו במכירות. רק בן אדם שקיבל 100, 200, 300, 400, 500 פעם לא בטלפון, הוא גידל סביבו איזושהי חוצפה, אני קורא לזה חוצפה מכירתית. שכשאומרים לו לא הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא לא מתלהב מזה, הוא לא מתבייש מזה. איזה גבר אתה רואה על הבר? לא את איזה הכי חתיך, זה שיודע לדבר, זה שיודע לקחת את הבחורה ולתת לה את התחושה שהיא... מאוד uh, חשובה בעיניו, את זה שמקשיב לה, את זה שמבין את הסיטואציה שלה. איזה אישה משיגה את הגברים הכי נחשקים? לא האישה, לא, לא האישה הכי יפה, האישה שיודעת הכי להיות פלפל ולדבר ולעקוץ ולהיעלם ולהתרחק. ככל שיש לכם יכולת מכירתית טובה יותר, ככה תשיגו יותר כל דבר בחיים. זוגיות טובה יותר, מערכות יחסים בריאות יותר, כסף הרבה יותר, כל מה שתרצו אתם יכולים למכור. אם לי ולך מחר מישהו... יעניין אותנו אינטלקטואלית, שכלית, עסקית, הוא ימכור לנו למה אנחנו צריכים לעשות איתו את הביזנס הבא. אני חולה על זה שמוכרים לי, כי כשמוכרים לי זה מראה לי על היכולת, היכולת של הבן אדם לפתח שיחות, להיות אינטליגנט, לסחוט בזרם, להוביל, לשלוט, להנהיג, לעשות דברים כל כך הרבה מדהימים, שבעולם ההשפעה... אתה תבינו, זה עולם שהוא לא, לא נגמר, עולם המכירות, עולם ההשפעה, הוא לא נגמר. אם אתם רוצים להשיג את הכי שווה על הבר, או את ההכי, אם, אם את רוצה להשיג את הכי שווה על הבר, מכירות. מכירות יפתחו אתכם ברמת החוצפנות, תהיו חוצפנים. אל תחשבנו לאף אחד. רק במכירות אתה יכול להיות חוצפן, רק, רק שם אתה מגדל את, את החוצפנות. וגע, זו צריכה להיות החוצפה במידה הנכונה, אתה לא יכול לזרוק על ו... מישהו כיסא, אתה צריך לתת לו... ב... ב כן, כן, אני קורא לזה חוצפה עם חיוך. עם חיוך. עם, עם חיוך, אני קורא לזה עם חיוך. זה, זה שהצוות שלי בא ואומר לי, אני, אני, אני חולה על זה, נגיד הצוות שלי בא ואומר לי, תשמע, אה, אני רוצה לצאת היום מוקדם. ככה הם אומרים לי את זה, עם הקריצה. Mm -hmm. אני רוצה לצאת היום מוקדם. אז אני שואל אותם, אה, אוקיי, איך אתה ביעדים? אז פתאום הוא בא אליי, או, על זה רציתי <laughs> לדבר. <laughs> אתה מבין? הם, הם יודעים, תראו, אנש, אתם תמיד תראו אנשי מכירות, אגב, מי שלא אוהב אנשי מכירות, הוא לא אוהב כסף. אבל תמיד אתם תראו אנשי מכירות, אני אוהב לקרוא להם סיילזמנים, יש הבדל בין איש כבר נדבר על זה. האמת שזה משפט חזק, כי זה אותו דבר uh, מבחינת... נכון, okay. אבל איש מכירות הוא, כמו שאמרת, שלום, אני מעוניין למכור לך את הדייסון שלי, וסלזמן הוא, מה uh, העניינים, יואב, איך עובר היום? זה סלזמן, הוא חוצפן. הוא חוצפן עם, עם חיוך. לגמרי. הוא אומר, וואלה, אין לי זמן. מעולה, גם לי אין זמן. בוא תגיד לי מתי נוח לך שנקיים את השיחה. אתה יודע, זה מצחיק. אם אי פעם אתם תשאירו פרטים אצלנו בחברה ותגידו, אין, אין לי זמן לדבר עכשיו, גם הצוות שלי יגיד לכם, אני יודע, גם לנו אין זמן. בוא תגיד לנו מתי נוח לך שנוכל לתאם. זה יכולת, זה חוצפה נחמדה כזאת. תקשיב, תקשיב את... אתה, אתה, אתה מדבר, הדבר הראשון ש... אוקיי, אני הולך לא, לא לספר משהו מביך, אבל כבר פרק 55, אתה יודע. מה, משהו מביך ש... עליי או עליך? עליי, עליי. עליך <laughs> לפני כמה שנים אני הייתי בהופעה של קרן פלס. אוקיי. Okay. עכשיו, תראה, לא תגיד שהיא הבחורה הכי יפה, הכי חטובה, הכי זה בעולם, אבל היה איזשהו שלב שהיה איזשהו אה, קטע, אה, מעברו נגינה בין הקטעים בשיר, והיא פשוט התחילה לרקוד. ואתה רואה שהיא פשוט אוהבת את הגוף שלה, אוהבת את עצמה, אוהבת את החיים. אוקיי. Okay. והיא גם בהופעה, המון פעמים היא צחקה על עצמה. היא ירדה על עצמה, היא נגיד אמרה שכשהיא הייתה בבית ספר, הילדים קראו לה כרס פלא. Okay. ואתה אומר, מישהי כזאתי, שאתה יודע, שהיא מפורסמת, היא מוכרת mm -hmm. וזה, יכולה לרקוד ככה בכיף, יכולה לצחוק על עצמה, יכולה להשתתות. באותו רגע, אני אמרתי לעצמי, בואנה היא הבחורה הכי שווה בישראל. זה היה מזמן, כן? זה... אבל אמרתי לעצמי, בואנה... את לא צריכה להיות הכי יפה, את לא צריכה להתלבש הכי זה, את יכולה להיות... בעלת ביטחון. ביטחון עצמי, והיכולת קצת לצחוק על עצמך ולהיות פלפלי, ווואלה, עכשיו אני קולט, היא מכרה לי את עצמה בתור הדבר הכי שווה בישראל, כשהיא לא בהכרח הדבר הכי שווה. אז גם כשאתה עכשיו אומר, אה, אה, אם אתם רוצים להשיג את הבחורה הכי שווה... זה לא בהכרח אומר שהיא הכי שווה אמפירית, זה לא אומר שאתם הכי שווים. כן, זה לא אומר חיצונית, זה אומר... שאתם לא נראים הכי טוב, בדיוק, זה אבל אומר שמספיק שאתה יודע למכור את זה שיש לך ערך ושאתה שווה, אז כבר אתה שווה. נכון. זה פשוט כמה אתה יודע למכור את הערך שלך. לגמרי. בגלל זה האנשים פה ששומעים אותנו, יש להם כלי אדיר, יש להם יתרון אדיר על אנשים אחרים, כי זה לא משנה כמה כסף יש להם, זה לא משנה מאיזה בית הם הגיעו, הם מקבלים פה את הכלים למכור את עצמם בתור הדבר הכי טוב, כי מחר שהם ילכו לראיון עבודה, הם ידעו למכור את עצמם בתור הדבר הכי טוב שיקרה לאותו מעסיק, אם הוא ייקח אותם. כן, תחשבו על זה שגם יכולת מכירתית בדיוק זה, לדעת, למכור לבוס שלכם, למה הוא צריך... אתכם בתפקיד. טוב. אני, אני חולה על זה, אחי, אני ממש אוהב שמוכרים לי, אני ממש אוהב, אני אומר את זה בסדנאות שלי. אתה יודע, אני, אני בסדנה שלי, משלמים לי הרבה מאוד כסף, משלמים, אנשים משקיעים הרבה מאוד כסף אצלי בסדנאות, ואני אומר להם במפגש הראשון, ברוכים הבאים. נעים מאוד, אליאור זכאים, הבעלים והמייסד, ואני רוצה להגיד לכם תודה קודם כל על זה שהגעתם, והתודה השנייה, אתם צריכים להגיד לעצמכם, תודה שבזזתם אותי, את אליאור זכאים, והגעתם mm -hmm. לפה. כי הערך שתקבלו פה הוא פי 15 בערך ממה ששלמתם, אם לא יותר. ותהיו מוכנים, כי בסוף הזמן אני הולכים למכור לכם עוד ועוד ועוד ועוד, לא כי אני רוצה לדחוף להם. אני לא אגיד להם, תבואו עוד פעם ועוד פעם. אני אציע. אתם תקנו כי אתם תבינו את הערך הטוב. כי אתם תרצו עוד, כי אתם תבינו איזה יופי, כמה אפשר להתפתח, כמה אפשר לצמוח, כמה אפשר לגדול. אני, אם אני הולך, אתה יודע, זה אחד הדברים שהיו קשים לי, הייתי בהרצאה של איזה שהוא אחד מהגדולים בישראל, אני לא אזכיר שמות. ובסוף ההרצאה לא מכרו לי כלום, וזה ביאס אותי לאללה. כי אתה... תבין, אני... זה היה זה ההלם, כי בסוף, אני זוכר שאני לפני כמה שנים עשיתי את הקורס התפתחות אישית הראשון שלי, ואני רק ישבתי שם ביום הראשון ואמרתי, רק שלא ימכרו לי כלום. רק שלא יבואו אליי ויגידו לי, תקנה עוד קורס, תקנה משהו, איזה קורס המשך, תקנה איזה ספר. וביום האחרון אני כל כך נהניתי, אני כל כך שמחתי שסוף סוף אני נמצא עם אנשים שהם חושבים התפתחות, שהם לא חושבים בינוני, שהם לא חושבים על מה היה היום באח הגדול או מה היה היום בחדשות, אלא חושבים או. איך לקדם את עצמם. אמרתי, אני מוכן לקנות, לא משנה כמה יעלה, קורס המשך של הדבר הזה, גם אם זה יהיה... קורס פינוי אשפה מבית שין ושין פכטר. כן, כן, לגמרי. באמת, לא משנה לי, העיקר להיות באווירה הזאת, בספייס הזה של התפתחות. חד משמעית, אחד הדברים שאני לא מצליח להבין, זה למה זמרים לא מוכרים עוד הופעה בסוף ההופעה. תחשוב על זה. עומר אדם... לא, הם אומרים לפעמים כזה, אתם בוא, אל תשכחו, בשוני, זה, זה קורה. אחי, למה עומר אדם, או לא יודע מה, או טונה, או נצ'ינט, או אייל גולן, או קרן פלס, או וואטאבר, לא פותחים עוד מחירה בסוף ההופעה. הנה, יש לנו עוד חודש וחצי עוד פעם הופעה. קנו כרטיסים עכשיו. זה גם הקהל הכי חם. עזוב, זה ברמה השיווקית. אני ואתה מאוד מבינים שיווק. עזוב שהוא קהל חם. תמכור לי, אני רוצה את אותה אווירה, אני רוצה את אותה הרגשה. אתה לא מוכר לי משהו רע. אני הולך עכשיו להופעה, לא יודע. אני מאוד אוהב את... לא יודע. אני אוהב מאוד את סטפן. מאוד אוהב אותו, אחי. אין לי בעיה ללכת להופעה שלו, ושהוא ימכור לי בסוף עוד פעם עוד הופעה. למה לא? כן? אתה מבין? כמה הודעות אנחנו מקבלים? אבל זה שפע, זה שפע. כמה הודעות אנחנו מקבלים? מתי אתם כבר עושים עוד מפגש? מתי אתם עושים עוד מפגש? בוא נעשה עוד מפגש. בוא נקבל החלטה עכשיו. בוא נקבל החלטה עכשיו. תראה, אנחנו לקראת... האמת שפרק 55 היה יכול להיות טוב, פרק חמסה חמסה למפגש, אבל זה פספסנו. בוא פרק ראש השנה, איך פותחים את השנה בצורה הטובה ביותר. תלוי, אם הם יגיבו... אם הם יגיבו מעוניין להיות במפגש... בקבוצה, בקבוצת וואטסאפ בפרק ראש השנה אנחנו... פרק ראש השנה פרק חיים. יאללה, מדהים. Okay. מדהים, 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 מדהים. טוב, אתה רוצה לספר לנו קצת משהו על אקטואליה, לחדשות, על חדשות, <laughs> על... <laughs> מעניין שזה לא הנושא הבא שלנו. איי, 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 איי. טוב, אני, אני אגיד לך משהו. תראה, בסוף, כמו שאמרנו, תמיד מוכרים לכולם. ואחת הסיבות שאנחנו רואים עכשיו אנשים בהפגנות, המון אנשים במצבי דכדוך, ימין שונא את שמאל, שמאל שונא את ימין, כבר כל הצדדים שונאים אחד את השני, זה מסיבה נורא פשוטה, כי אין להם יכולת מכירתית, וכשיש לך יכולת מכירתית, אז יש לך גם את אומנות ההתפשרות. מה זה אומר אומנות ההתפשרות? זה לדעת להתפשר עבור הצד השני, ולתת לך ולא תחושה טובה. כי הרי במכירה אין צד אחד מפסיד דרך הצד אחד מנצח, זה כולנו מנצחים. ביחד. צד אחד מכר לצד השני, הוא הרוויח כסף, הוא הרוויח ערך, בום, ניצחנו ביחד. ואם, צ... אם, לא יודע, הפוליטיקאים, או הגוף הימני, או הגוף השמאלני, או הטבר, אומר אני אפילו, לא... לא מעניין אותי, היה יודע להתפשר קצת עבור הצד השני, הוא לא רק היה זוכה בכל הקולות או ברוב הקולות, הוא היה נותן תחושה לצד השני שהוא ניצח. אחד הכלים של ביבי, אגב, במשא ומתן, זה מדי פעם לחבל לעצמו ולתת לצד השני תחושה שהוא ניצח. וככה הוא בעצם נותן תחושה לצד השני שהוא ניצח, ובעצם ביבי, בתוך המערך שיווק שלו, הצליח. הוא נותן תחושות הרבה פעמים שהפסדנו, שקשה לנו, שאנחנו מתקשים, שהראש למטה. תראו אותו, גם מדי פעם הוא עולה לנאום בצורה מאוד מאוד כאילו לחוץ, כאילו הסביבה מאוד משפיעה עליו, אבל בטח זה לא משפיע עליו. זה אקט שיווקי, אקט מכירתי. הוא למד משחק יותר כן. משהוא למד uh, דיפלומטיה. אחי. זה אקט התפשרותי שהוא מראה לצד השני, הנה ניצחתם. קיבלתם מה שרציתם. אני <אף> ככה למדתי לעשות משא ומתן, אגב, להראות לצד השני, שהנה, טוב, הנה, קיבלת את מה שרצית. אבל אולי הוא קיבל קלף אחד, אבל יש לי עוד 20 קלפים שסגורים. בחבילה, מה שנקרא. זה so כמו שהרבה פעמים, המחיר... הלוגיקה? לגמרי, שהמחיר שייתנו לך יכול להיות סתם, לצורך העניין שאני באתי עכשיו לקנות את, את הספרייט הזה, ומכרו לי אותו ב-8 בש שקלים, ואז אני אמרתי למוכר, בוא, תן לי אותו בבקשה, אתה יכול לעשות לי ב-6, אז הוא אמר, יאללה, קח ב אבל מראש הוא תכנן למכור לי את זה ב-6, אבל אני יצאתי בסבבה בגלל... שתדע לך שספרייט גם הייתי קונה ב-16 שקלים. וואלה, האמת... 16 שקלים שווה את זה. שווה את זה. אפקט הלימון. בשביל אפקט הלימון, אתה יודע כמה כסף השקיעו בשביל לפתח את האפקט? שווה מאוד. האפקט של הלימון עלה המון. יאללה, תן לי את היכולת הבאה שתעזור לבן אדם להשיג כל מה שהוא רק ירצה בחיים, ואז יכניס לו הרבה מאוד שפע. בא לך ללכת לאכול חביתה ב-40 שקל? אתה לא אצל מי. בדיוק. אתה מבין? יש איזה דוכן אחד, אני לא אנקוב בשמו, שגרם לאנשים... לעמוד שעות בתור בשמש הקופחת. אוקיי. בשביל חביתה. חביתה ב-40 שקל. המיקום נמצא בנתניה? נמצא יפה, יפה. איך ידעת? בקרי, נסעתי לשם. יותר נסעתי. איזה שמוכרים לי. אתה מבין את הטירוף? למה אנשים מכל הארץ נוסעים לאכול? למה <laughs> לא? אני מכין את זה, אני אעשה לך ב-20. אני אעשה לך לא, חביתה בבגדש לא, בס... לא, אבל לא, אנשים לא, לא, לא. אנשים נוסעים לנתניה בשביל חביתה ב-40 שקל, היום איך אומר 60 היו גם... היו, היו... גם ב-120. גם ב-120. אני... ש... עכשיו, יכול להיות שזאת אחלה חביתה, אני לא... זה, אני לא, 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 לא מטיל ספק ב, ברמת החביתה, אני גם אשמח לטעום. אבל אתה מבין שבלי חדשנות ויצירתיות, הוא לא היה מגיע למעמד הזה, והוא היה חדשני ויצירתי כדי לעשות את הפאקינג שיר המטורף הלהיט הזה שגמר על המדינה, באמת. ולזהות את היתרון של הטיקטוק, אנחנו אומרים פה כבר שנה וחצי, טיקטוק שווה יותר מתואר. אנחנו אומרים, הוא הבין את זה, הוא עכשיו עושה את הארגזים מכל מישהו אחר שעושה תואר ועושה הרבה פחות כסף. איך אתה יודע, הוא לא שמע את הפרק שלנו. טיק טוק שווה יותר מזה. וואי, לא יופי. יכול להיות. תראה מה זה, כאילו לחם חביתה עושה יותר כסף. משפים קולינריים שסיימו עשרות שנות לימודים, מחביתה בבוטקה בנתניה ב-40 שקל רק בגלל שיווק חכם ונכון בטיקטוק! הוא הבין שטיקטוק שווה כמה, יותר מתואר! כמה, כמה ב-2023 יש לאנשים הזדמנויות לעשות כסף, והם בוחרים לא לעשות כסף? תפתח טיקטוק, תעשה איזה שיר טרנדי, קצת לחם חביתה, קצת פלפל צ'ומה, קצת נתניה, קצת צחוקים, קצת זה, פום! בדיוק! כסף! כאילו, אנשים שואלים אותי, איך עושים כסף? מה, אתם אתם כאילו, הכסף נמצא, יש לכם סמארטפון, יש לכם כלי כסף ש... אני אפילו לא יכול, זה כאילו, זה ברמה של ללחוץ על כפתור ולצאת לחופש כלכלי. יש כאילו כל כך הרבה כסף שוכב על הרצפה, שאנשים לא מרימים. כי אנשים עסוקים בלחשוב שהכל קשה, שעסוקים, רגע, אבל איך יכול להיות שזה כל כך פשוט? נכון. לחם עם חו... איך יכול להיות? ופתאום... לחם עם חביתה, עושה, אתה מגלגל לך ארגזים. אני יכול להגיד לך שבדרך לפה היה לי חשיבה, דיברתי עם מנהלת המשרד, ורציתי לעשות סדנה חד יומית. אני אשתף אותך פה, הם יהיו הראשונים לדעת. סדנה חד יומית, איך לפתוח את העסק הראשון שלך. לפתוח סדנה. 10-15 שעות למידה רצופות ביחד איתי, אם זה משהו שמעניין אתכם, תרשמו בקבוצה בוואטסאפ, סדנה חד יומית של 10-15 שעות איך לפתוח את העסק הראשון שלך. כאילו, אני אומר לך, אחי, הדברים, מה זה לא נכון, זה, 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 זה בהמשך מאתגר, זה... אבל כאילו, מה כזה קשה בלהצליח ולעשות כסף? אנשים יותר מפחדים מלהצליח במכירות, בהשפעה, באינטראקציה, בתקשורת, בפרסום, בכסף, בפיננסים, מאשר לא להצליח. כאילו, תבין כמה זה המוקים יותר... אנחנו, אנחנו הכלי שלנו, כאילו, אנחנו בהיותנו בני אדם יותר מפחדים להצליח. אנחנו יותר מפחדים, לדוגמה, אנחנו יותר מפחדים שיהיה לנו מיליון שקל ולא, ולא נדע איך להתמודד ואנחנו מדחיקים את... בתודעה שלנו את זה שאנחנו מפחדים, אז עדיף שלא יהיה. וככה אתה יוצר גם תודעת עוני שרצה כל הזמן. הסטטיסטיקה מוכיחה שאנשים לא צריכים לדעת איך לנהל את הכסף, אלא הם צריכים לדעת איך להכיל את זה שיהיה להם יותר כסף בכל חודש. אני לדוגמה רואה את זה בתהליכים הכלכליים שאנחנו עושים. פתאום בן אדם מסתדר לו החיים ברמה כלכלית. אחי, הם לא אוכלים את זה? כאילו הוא אומר... רגע, ומה אני עושה מכאן? וואו. לא יודע, חי יותר טוב? זה תמיד מפחיד אותי, שברגע שיהיה לי מספיק כסף כדי לא לעבוד כל החיים לכל המטרות שלי, לכל הדברים, אני אומר... האם אני לא אשתגע? למרות שאני יודע שאני לא אשתגע, כי אנחנו תמיד נוכל לעשות פודקאסטים. אחי, נפתח בית ספר. נפתח אנחנו... בית ספר, נפתח זה, עוד פודקאסט, עוד זה. אבל לפני שהיה את הפודקאסט, אני מודה, אני, אני רק עבדתי, ואז אמרתי, רגע, מה, מה ימלא אותי? מה התכלית? מה, מה, כאילו, כן, לגמרי. לגמרי, לגמרי. אמרת משהו על uh, uh, תודעת uh, עוני. אז זה, זה, זה לוקח אותנו לנושא הבא, שכי דיברנו על סתיו מאח עם תודעת העוני שלה. וואו, והיא וואו. אמרה את זה בעצמה, אני לא שופט אף אחד. הסיכויים של סתיו קצין מאח הגדול לזכות, הם הכי גבוהים מכל המתמודדים שנמצאים בבית האח הגדול. כי סתיו קצין יודעת למכור את עצמה בתור הקורבן כל פעם מחדש. אגב, ככה גם זוכים בהרבה כסף. ככה זוכים בריאליטי, ככה זוכים במשחק החיים, ככה זוכים בהרבה מאוד כסף לאורך כל החיים. אם תדעו למכור ולהשפיע על הצד השני, שאתם הקורבן, אתם המסכן, אתם אכלו לי, שתו לי, כולם גונבים לה את השוקולד, בום! ככה זוכים בכל כך הרבה, כי היא משפיעה על כל כך הרבה אנשים בטלוויזיה במטרה להראות... שהיא המסכן, היא הקורבן. עכשיו, אני לא ניכנס לזה אם היא כן או לא, זה לא מעניין. זה לא הדיון. היא עדיין. יודעת למכור, וברגע שהיא יודעת למכור... היידה. בום! היא עשתה כסף. אני לא אתפלא אם סתיו היא את מכירות מעולה גם במקצוע שלה. ומי מתוסכל מכל הדברים האלו? מי שכל פעם היא מצליחה למכור לו מחדש, כל הדיירים. כל פעם היא מנצחת אותם בדו-קרב המכירות, וכל פעם היא מתבאזים מחדש. אבל לא, היא מוכרת את זה למסמסים בבית. כן, כן. כן. ת, תראו גם... כל מי שזכה אי פעם באח הגדול, איך הוא הצטייר? כזה שעשו עליו את החרם, או כזה שהוא היה מסכן, או כזה שהתנכלו לו. תראו, טעוניה, וטליה, ושייחאי לא זכה, אבל הוא היה הכי אהוב, וסתיו, ואנשים שכל פעם הם, הם היו הנר... שרדפו אותם. ואנחנו, בתור היותנו בני אדם, מרגישים מאוד תחושת הזדהות. ואז אתה אומר, בואנה, איזה גאוני, זה לא בעיה לזכות באח הגדול. אתה צריך להיות איש מכירות מעולה. זהו. אני רוצה לספר לך משהו. אני אומר לך גם, כן. גם משהו. יש המון מנטורים שאומרים לא לראות את האח הגדול. אני מאוד אוהב לראות את האח הגדול, אני לומד שם פסיכולוגיה התנהגותית ברמה מטורפת, אחי. אני רואה שם מה מניע אנשים, מה מעצבן אותם, מה מדליק אותם, איך הם מתמודדים עם סיטואציה. נסה ו... להיכנס לבית. יואו, עכשיו נפל לי שאתה גם מח... <laughs> היית באח <מח> הגדול. <laughs> אבל זה כאילו, אני אומר לך, אני לא יודע אם אתה רואה, אני מדי פעם יצא לי לראות פרקים. אתמול ראיתי. אני לא עוקב הדוק, אני לא, לא, לא זוכר בשמות ולא יודע מי מודח ולא, אבל כל פעם אני מוצא את עצמי רואה את הסיטואציות של הריבים. וזה מדהים אותי, כל פעם אני רואה את סתיו רבה עם, איך אה, קוראים לבחורי אתיופי? אברהם. אברהם, ויש לו בזוג, ספיר. Mm -hmm. כל פעם הם רבים, נכון? אחד עם השני. כולם רבים שם כבר כל וזה, הזמן, אני כבר לא עוקב. יפה. וכל פעם, זה מצחיק שהם יוצאים, אני שמתי לב, כל פעם יוצאים מתוסכלים מהריב איתה. היא כל פעם יודעת למכור מחדש למה היא ניצחה בריב. זה יכולת, מחירות, זה יכולת... תקשיב, תקשיב, אני הולך להביא סקופ מטורף פה בפודקאסט, לא תכננתי לדבר על זה, אבל אני חושב שזכות הציבור לדעת. יאללה, נו, תן לנו את זה. אני באמת לא יודע, יכול להיות שאני אתחרט על הדבר שנאמר פה. מקסים יוראי פה בעריכה יורד. יש סיפור שסיפרה לי מישהי שמכירה את סתיו. אני באמת לא יכול לספר את זה, אבל אני אספר את זה בכל זאת, כי באמת זכות הציבור לדעת. Um, סקופ מטורף על סתיו מהאח הגדול. אני מכיר מישהי שהיא uh, קוסמטיקאית, וסתיו היא גם קוסמטיקא... okay. קוסמטיקאית. אה, ah, בחיים האישיים. סתיו בחיים האישיים שלה היא קוסמטיקאית. סבבה, זה מכיר, לא ידעתי. אני מכיר מישהי שהיא גם קוסמטיקאית מאוד מאוד מצליחה, מאוד מאוד בכירה. אוקיי. Okay. אני לא אוכל לנקוב בשמה, אבל מי שמכיר אותי יודע, no <laughs> יודע <כבר>. מי זאת. <laughs> בקיצור... הם היו באירוע משותף, שהיו בו הרבה קוסמטיקאיות. יש תמיד אירועים כאלה, שנתיים, ש... מעניין מה מדברים על באירוע הזה. כנס הקוסמטיקה, חידושים, עניינים בתחום. מיקרובליידינג. כן, כאילו, אתה יודע, מכשירים חדשים, יואב, מגמות לא חדשות. כבר. בקיצור... אתה מורח אותי, אחי. <laughs> אז הידידה שלי סיפרה לי שסתיו הגיע לשם, והיא פנתה להרבה הרבה הרבה בנות שהיו שם באירוע, אמרה להם ככה להתקבץ ביחד. היא פתחה מצלמה והיא אמרה להם, בבקשה, כשאני נכנסת, כולכם תמחאו כפיים. והיא צילמה סרטון שהיא נכנסת לאירוע, וכולם מוחאות לה כפיים. כי היא רצתה לייצר תחושה שכולם רק חיכו שסתיו תגיע. לסף הגאונות. עכשיו, אני, כשאני שמעתי את זה, אני אמרתי, איזה הזיה, כאילו, כמה חיה בסרט את יכולה להיות, שאת מהנדסת סיטואציה לסטורי שלך, שאת נכנסת למקום וכולם מוחאות לך כפיים? גאונות. עכשיו אני מבין שהיא פשוט אשת מכירות פסיכית. היא יודעת לייצר בכל סיטואציה כאילו היא הדבר הכי חם, כאילו mm. כולם חיכו רק לה, היא פשוט אשת מכירות mm. פסיכית, ברור. ובגלל זה היא תזכה במיליון. יאללה, אחי. זה <אז> מטורף על, על לגמרי. הלוואי, אם יש לה יכולת מכירתית טובה, למה לא? לא, תשמע, זה הזיה, כאילו, אני, אני אומר, כאילו, זה, זה כמו ש, שאני אני, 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 אני אבקש מאנשים... נמחאו לי כפה, כאילו. זה גאוני. זה גאוני, זה גאוני. זה כמו שלא יודע מה אנחנו... אני לא יודע איך להסביר את זה אפילו. זה מזכיר לי פרק שהיה פעם, סדרה ישנה, אתה היית, לדעתי לא היית בכלל בתכנון, שהיה נקרא מסודרים. ו... אה, עם אסי כהן. עם אסי כהן, רצה להתחיל עם איזה בחורה, אז הוא שילם לילד כדי שכשהוא לידה... אז הילד יבוא ויבקש חתימה בלי שיש לו מושג באמת. גאוני. אתה מבין? זה מה שסתיו עושה. זה גאוני. מטורף לגמרי. Yo, אבל תראה, בסוף יש אנשים שגם פוחדים למכור, פוחדים מהמקצוע הזה, איש מכירות, אשת מכירות. מה היית רוצה להגיד לאותם אנשים האלו? אני חושב... חוץ מזה שהם צריכים להאזין לפרק הזה. אני חושב שהסלידה של האנשים יש ממכירות, הרבה פעמים זה לא בגלל שאנשים שונאים שמוכרים להם, אנשים שונאים את הידיעה עמוק בפנים, שהם צריכים את הדבר הזה שהם פוחדים שימכרו להם. Mm -hmm. כלומר, אם אני עכשיו יושב, אה, או שאני נגיד סתם, מתקשרים אליי עכשיו כדי להציע לי איזשהו אה, משהו מסוים, מתקשרים אה, אה, להציע לי חופשה, סתם, להציע לי חופשה, ואני אומר, לא, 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 עזבו אותי, עזבו אותי, עזבו אותי, ואני פוחד בכלל לשמוע על זה, יכול להיות שבעומק ליבי אני יודע שתכלס אני באמת רוצה חופשה. ואני פוחד להוציא את הכסף, וואו. או פוחד לאפשר לעצמי. אני זוכר שכשנרשמתי אה, לקורס התפתחות אישית, כבר סיפרתי על זה, אה, פחדתי שימכרו לי עוד קורסים. לא פחדתי כי פחדתי להוציא את הכסף. הגעתי לקורס התפתחות אישית כי ה לא הבנתי למה אני אומלל למרות שיש לי כסף. אולי גם פחדת להתפתח עוד. בדיוק. פחדתי מהרגע שבו אני אבין... שמשהו בי לא מושלם ואני צריך לקנות וואו, את זה כדי לתקן זה. משהו בעצמי. אז כל האנשים שפוחדים שימכרו להם, שכל האנשים שפוחדים שיציעו להם, שכל האנשים שפוחדים שידחפו להם, אני אומר, מוצרים, הם לא באמת פוחדים שידחפו להם, הם פוחדים מהידיעה שהם צריכים את וואו, הדבר הזה וואו, ושיציבו וואו. בפניהם מראה. כשאתה, וואו. מדבר אדם, כש, כשאתה מדבר עם בן אדם, כשאתה מדבר עם בן אדם... אני, אליאור, מעביר קורסים כלכליים, אני אאזור לך להתנהל יותר נכון כלכלית, והבן אדם אומר, לא, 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 הכל לא, בסדר, אני מסודר, ומנתק לך, כנראה הוא הבן אדם שיש לו את המינוס הכי גדול. דווקא אני, שברוך השם, יש לי כסף, ויש לי נכסים, ויש לי זה, כשאתה תתקשר אליי להציע לי עכשיו קורס כלכלי, אתה חושב שאני אנתק לך? אני אגיד לך, וואו. וואלה, על מה מדברים? מה, ואתה גם ככה בערוצים אלטרנטיביים, וזה, ותגיד, גם מדדים, ונדלן, גם... אני מתעניין כי אין לי את הסלידה מזה, כי אני שלם עם המקום שאני נמצא בו בחיים שלי מבחינה וואו, כלכלית. וואו, וזה מדהים, זה כאילו, אני אומר עכשיו, אם היה איזשהו מנטור שככה היה מוכר... זה היה על סף הגאונות. אני תמיד באתי לאנשים, כשאני הייתי עושה קורסים של התפתחות, תמיד אמרתי, הסיבה שאתה עכשיו קם ורוצה לצאת, זה כי עכשיו אני מדבר על הדבר שאתה יודע שאתה הכי צריך. ואז אנשים אמרו לי, וואלה, צודק, נשארו במקום, נרשמו, והתקשרו אליי אחרי הקורס, שינית לי את החיים. יואו, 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 יו, זה מדהים, אחי, כאילו איזה מטורף זה, תחשוב, שוב אני אומר, אני מכניס את עצמי לסיטואציה, שוב, גם אני הולך לכנסים, הרצאות, אירועים, ועם חבר'ה, אני הולך למכור לכם, וכל מי שירגש קצת קווץ' בלב, סימן שהוא צריך את זה. תחשוב כאילו כמה אנשים באותו רגע בחדר היו אומרים, הוא דיבר על הפיל שבחדר. אתה מבין? לא צריך לברוח, לא צריך לברוח מזה. ותחשוב שהוא היה אומר ככה, תחשוב שהוא היה אומר... חבר'ה, עכשיו, רגע לפני שנמשיך לדבר הבא, אני רוצה לתת לכם אה, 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 קורס נוסף. נכון, זה העלות נשמעת קצת יקרה, אבל באמת, זה לא כזה יקר, אתם תקבלו הרבה הרבה, זה באמת לא כזה יקר, ואני מבטיח לכם, שווה לכם לעשות את זה. שווה לכם, שווה לכם, בבקשה, תעשו את זה. היית רוצה? <עד <עד> אבל שם. בגלל שלא נוצרה פה, הוא התנגד הרי לרגשות שלך, הוא אומר, תעשו את זה, תעשו את זה, יש פה התנגדות. אבל ברגע שאתה בא לבן אדם... חבר'ה, אני הולך עכשיו למכור לכם, אתם תרגישו קוואץ' בבטן, זה בסדר, זה מראה שאתם צריכים את זה. הקוואץ' הזה, זה בדיוק... מדהים! אתה, אין פה התנגדות, הוא לגמרי אומר, הוא מודע לכאב שלך, הוא מודע למקום שלך. והמודעות הזאת למקום של הצד השני, יוצרת את הרצון לעשות עסקים. מטורף. מטורף, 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 מטורף. טוב, אני, אני... טוב, אצל לי טוב. אה, אני יכול להגיד לך שזה אחד הפרקים הפרקטיים ביותר שהיו לנו. אתה יודע שהמילה פרקטי מכילה בתוכה את המילה פרק. פרק, חזק. אז זה פרק, פרק, פרקטי. פרקטי, פרקטי, כן. בואו נגנוז את מה שאתה משפט נלך לפרוקטולוג. אז יואב, קודם כל, אני מאחל לכל אדם במדינת ישראל שישמע את זה. אני חושב שאמא, אבא, סבתא, אח, אחות, דוד, דודה, אחים קטנים, אחים גדולים, אחים אמצעים, אחים חורגים, כל השורש של אח, חברים, חייבים לשמוע את הפרק הזה. אם אתם רוצים לעזור לאדם, לחבר, אם אתם רוצים לסב... ליצור סביבה מקדמת ותומכת, תשלחו את הפרק הזה. אני רוצה להיות איתכם גם פרקטי בשור... ב... בשורה התחתונה. אם מחר אתם רוצים להיכנס לעולם המכירות, לכו תעבדו אה, במוקדים גדולים קודם כל, לפחות 4 חודשים, 5 חודשים, חצי שנה. מוקדים כמו ביטוחים, אראל. הפניקס, uh, מגדל, חברות ביטוח כאלה או אחרות, נכון? סלקום, אות כאלה, מוקדים. חברות תקשורת. כן, כן, חברות תקשורת, תודה רבה. Uh, מוקדים שהם די גדולים. למה? כי הייתי רוצה שקודם כל תצעבו, uh, תצברו יותר נכון, אנרגיה. אנרגיה מהאנשים שתדבקו בכוח אנרגיית ההשפעה והמכירות. יש תמיד במקומות האלה הרבה צעירים, הרבה חבר'ה משוחררים, ויש... הרבה צעירים, הרבה תחרויות, הרבה a פרסים, הרבה כיף. אווירה כמו שאתה אוהב להגיד, לאכול תקרות לאכול תקרה בדיוק מיד אחרי זה הייתי נכ... מזמין אתכם, אם יש לכם ניסיון, אני יכול להגיד לכם שאני תמיד אה, מצרף אליי למשפחה אנשים טובים. מעכשיו אני אומר לכם, והנה גם פה אני מוכר לכם, אני לא מקבל כל אחד, אתם עוברים פה סינון, ואצלי עוברים גם תהליכי הכשרות בעשרות אלפי שקלים אה, פיננסיות ומכירתיות, ואם אתם כבר אנשי מכירות טובים שרוצים להתקדם ולהתפתח, אתם יותר מוזמנים גם אלינו. הנה, אני נותן לכם את הדלת, בסוף אתה יודע, עולם הפיננסים ועולם ההתפתחות נותן הזדמנויות, אז הנה ההזדמנות שלהם. מתנה מאיתנו, לחלוטין, על החיים, לחלוטין. להצטרף לקבוצת זכאים אה, בתור צוות, יועצי מכירות, אה, אנשים אני, טובים שרוצים אני, לעזור ולהשפיע. אני רוצה להוסיף ולהגיד, כן. אתם לא תשמעו, אתם, יכול להיות שאתם שומעים עוד פודקאסטים, גם אה, אני מבטיח לא לקנא יותר מדי, אנחנו נפרגן לכל מי ששומע עוד פודקאסטים, אבל הרבה מנטורים והרבה פודקסטרים, הדבר שהם הכי חוזרים עליו, זה אל תהיו שכירים. אה, ודווקא אנחנו באים פה, וזה, וזה משהו נדיר, וזה לא נפוץ, שאנשים, כמונו שהם אנשי עסקים מנוסים, באים ואומרים לכם, הדבר הכי טוב, דעינו, באמת. הכי טוב שאתם יכולים בתור משוחררים, בתור צעירים, לעשות לעצמכם, זה להיות שכירים. בטח. זה ללכת לחברות כמו סלקום, זה ללכת לחברות כמו מגדל. המקומות האלה זה בתי הספר הטובים ביותר לחיים שלכם, כאנשי מכירות וכאנשים בכלל. אם לא היית מלצר, לא היית לא יודע לתת שירות. אם אני לא הייתי שירות... הלוואי מלצר, מפני שולחנות. מפני שולחנות לא היית יודע לתת שירות ברמה מאוד גבוהה. אם אני לא הייתי... מכירות ומתווך נדל"ן, לא הייתי יודע היום לקחת אנשים עם 10 מיליון, 15 מיליון, 100 שקל, 1,000 שקל, לא משנה מה, ולהביא אותם למקומות מטורפים בחיים, לא הייתי יודע להשפיע על כל כך הרבה אנשים, לעמוד מול קהל, לא הייתי יודע לעשות את הדברים האלה. כל הדברים האלה, אני רוצה להגיד תודה ענקית למאמנים ולאנשים ולמנהלים שלי בהיותי שכיר, שהביאו אותי לדבר הזה. Mm -hmm. כל כך קשה לשמוע אנשים יפתחו עסק, יפתחו עסק, יפתחו עסק. אם השתחררתם מהצבא, וסורי אני אומר לכם, אם השתחררתם מהצבא ואתם לא מכירים כלום מהחיים שלכם, אחד הדברים המסוכנים שאתם יכולים לעשות זה לפתוח עסק. אני באמת אומר לכם את זה, סורי, שאני אומר... יותר את זה... מזה, במוקדים שהם יעבדו בהם, בתור מכירות ובתור כל דבר, שירות, כל דבר... הם יקבלו מהיום הראשון כמות מטורפת של שיחות טלפון של אנשים שהם שיה... יוכלו לנהל איתם שיחות, הם יוכלו לשמוע לדבר סוגים... לדבר איתם, ליצור אינטראקציה. סוגים שונים של אנשים, ברור. סוגים שונים של אינטראקציות, והם גם יכירו שם חברים. הם גם יקבלו הכשרות כל הכשרות פעם. הכשרות מאנשים שעשו כבר את הטעויות, שכבר עברו בערך. את הקילומטראז', ובסופו של דבר הם גם יכירו חברים לחיים, שאם הם ירצו לפתוח עסק, יש להם כבר את, ה... את הקשרים, הם כבר יכירו אנשים שאולי יצאו א חברים, להיות שכיר זה היום הדבר הכי לא פופולרי לעשות והכי נכון לעשות, okay? אוקיי? חד משמעית. כמו שאומרים, כשיש דם ברחובות זה הזמן הכי טוב לקנות, וכשכולם אומרים לא, להיות, לא, לא לעשות משהו, זה הזמן הכי נכון לעשות אותו. חד משמעית. נמכור להם אה, איך לעשות חמש? כן, בואו נמכור להם את החמש. אם אתם קיבלתם ערך, אני בטוח שקיבלתם ערך, זה הזמן שלכם ללחוץ על הפעמון לדרג אותנו בספוטפאי בחמישה כוכבים, שהפודקאסט הזה יוכל להגיע לכל כך הרבה אנשים טובים, למכרים שלכם, ונוכל ליצור עבורכם עוד דברים טובים. בין אם זה מפגשים ללא עלות, בין אם זה סדנאות, בין אם זה הכשרות, בין אם זה פרקים נוספים, שתוכלו לקבל ולחשיב את הידע ואת הכסף. אנחנו יושבים, עושים, מכינים את הסדנאות, מכינים את המפגשים, מכינים את הפרקים, עובדים קשה בשבילכם, לא ישנים בלילה. שיחות לפני שבת, לא רואים את הנשים, לא זה, הכל. אתם, זה עולה לכם רק בלחיצה על חמש. נראה לי שווה. שווה את העבודה שלנו הקשה. חד משמעית. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. תודה רבה ליואב מאור על פרק מדהים, תודה יודע שמכרנו להם פרק מדהים. אני כל כך נהניתי מהפרק הזה, כי הוא כל כך פרקטי, ואני כאילו יוצא מהפרק הזה בתחושה שנתתי לאותו צעיר ש שבמקרה נחשף לטמבנל ביוטיוב ולחץ, נתתי לו חיים חדשים שלא היו לו בלי הפרק הזה. נתנו Amen. לו ביחד דברים מדהימים, ש שיכול להיות שהוא בטעות היה מקליק על, על משהו אחר, ומנסה עכשיו לפתוח עסק ונופל, ושונא את החיים שלו. אמן. אז תודה לאותו צעיר וצעירה שנתנו לנו לתת להם. תודה ליאור. ונתראה בפרק, בפרק הבא. הבא!